סוף סוף הוא פה, אולי עוד לא יגיע לכל מקום, אבל אין ספק שיגיע אליכם עד הלילה החצות, נגיד, כבר תרגישו בו. תנו לנו עוד קצת מלהקת הנחל, תרימו, תרימו, לא בכל יום, חודש טוב. כמה טוב להיות כאן לאורו של חודש שבט, ראש חודש, אוטוטו נכנס עם הגשם. סימנו הוא כידוע שנתבשר בשורות טובות, ראשי תיבות, שבט. בעזרת השם, הלילה יהיה פה הרב דוד סתיו, לא בגלל מזג האוויר, אלא בגלל שנדבר איתו על המצב, על האור, על פרשת וירא, על ראש החודש. כן, הרב דוד סתיו. מראשי רבני צוהר, ממקימי צוהר, הרב של שוהם, לכבוד הוא לנו שהוא מגיע לכאן, וגם יהיה כאן השחקן היוצר, אסף פני אל, עם מיזם מיוחד על פרשות השבוע, מצוירות בקולות של אנשים שאתם מכירים. ומלא הפתעות נוספות כרגיל, אבל קודם כל, גבירותיי ורבותיי, מהפך! כן, כאמור, מהפך, סוף סוף מגיע לו הגשם עם המטריה הנפלאה הזאת, של אושרת, נחזיר לך אותה, אל תדאגי. מערכת חורפית וסוערת במיוחד נופלת עלינו, ואיתה החשש להצפות בערי החוף, שיטפונות. אצלנו אין אמצע, או אפס, או מאה. אין מתינות. זה משהו שצריך להתפלל עליו, אה? הגשם, אגב, מוסר שאחרי שתם תקופת הצינון שלכם, הוא נאתר להפצרות ונכנס לזירה הציבורית. באופן טבעי הוא רואה את עצמו מתאים להוביל את הגוש מרכז, ימין, שמאל, אמצע, מי שעומד מאחוריי ומעליי, הוא העומד, 1, 2, 3. אז תפתחו מטריה, תגידו תודה, הוא לא בא כל יום. יאללה, שטוף הכל! איזה כיף! ברך אותנו, ברך. והנה תופעה חיובית של תקופת הקורונה. שימו לב. באגודת צער בעלי החיים מצביעים על מגמה חיובית, עלייה חדה באימוץ כלבים מבתי מחסה. עדיין באגודה מטרים שבעוד שהכלבים הקטנים נאספים במהירות, הכלבים הגדולים נשארים מאחור. מקווה שזה לא רוטוויילר שם מאחור. אני אגב שמתי לב שככל שאתה משקיע יותר בכלב, משלם עליו יותר, אתה מקבל פחות ממנו. יש את הכלבים הגדולים האלה, זאב, רועה גרמני, רוטוויילר, נכון? זה כמה אלפים. אבל הקטנים, שיצו, מיצו, פיצו, דרמיניאן, דרטניאן, אלה שאתה דורך עליהם, והם הלכו כפות, זה כלב חד פעמי כזה, אתה רצועה של סממית, כמו בתוך הארנק הזה, בפאוץ' שאתה שם אותו, אלה אתה משלם עליהם הון. הון, וכל כך למה, שאתה לא צריך לבזבז כסף על שקית, כשאתה צריך לאסוף לו, אתה פשוט עושה... סתם אנקדוטה. זה עדיף מאשר לטייל עם דני ענק, שאתה צריך ביובית בשביל... anyway, אם כבר מדברים על כלבים ועל מה שהם משאירים אחריהם, תראו את זה. כל כלב ביג'י יומו. היום אנחנו באווירה של בעלי חיים נאמנים, ובאמת, בעלי החיים אוטוטו בעיריית תל אביב בוחנים טכנולוגיה כזאת שתזהה אותם בעקבות איך עם ה-DNA של כלביהם. מי שיתרופף ככה באיסוף, יבדקו מה הוא תומן שם בפנים, ודרך זה ימצאו את המידן הגנטי של הכלב, ויוכלו לאתר את בעליו הסוררים. למי יש כוח עכשיו להתעסק בכל השיט הזה? חבר'ה, באמת, נו. אני מקווה שהם לא ייקחו את הדגימות עם התוש, ככה הכלב יחכה 3 ימים לתוצאות, אם הוא חיובי או שלילי, הוא יהיה במתח, הוא לא יודע. כן, ובכלל, בכל מקרה, אני מקווה שהוא יקבל אולי בפנים בדגימה איזה משהו מתזונאי, שיגיד לו, אולי חסר לו מח עצם, אולי קצת דוגלי, אולי להוסיף לו לקפיד לצאת לטיולים. אוקיי, רגלי, אני חושב שמצינו את העניין הזה. אגב, לי יש שכן עם כלב באמת גדול, שפעם אחת ראיתי את השכן יושב בשיחים והכלב אוסף לו. anyway, העולם כידוע מתחלק בין אוהבי כלבים ואוהבי חתולים. אז הנה ידיעה בשביל החצי השני. יוזמה מדהימה, תלמידי בית הספר לטבע, סביבה וחברה, כן, הם עשו לחתולים שבינינו קרטונים, מעין בתים מיוחדים, כדי שבתקופות האלה יהיה להם איפה להישאר, ככה משהו חם שיחמם אותם, יוזמה טובה שמערבבת גם מחזור אם תרצו. אוקיי, מעניין איך תקרה התוכנית הזאת, אולי מחיר למתחתל, אולי מגדלי מיו, או שכונת הארגזים. תכף נשמע על זה ממנהלת בית הספר לטבע, בינתיים תראו את זה, מה יאכלו כל החתולים? טרף קל, בנמל אשדוד. מה קורה לנו עם הקובוצים היום? נמל אשדוד, תיעדו, הפקחים שם, היחידה הימית, יש לומר, תיעוד נדיר של התגודדות ענקית של דגיגים קטנים לצד פוניות אטלנטיות, כן? דגי טונה גדולים מאוד. אפשר ממש לחבר בין אשדוד לתל אביב, זה לא כזה רחוק, ואז השאלה היא רק אם התוניות האטלנטיות יבואו בשמן או במים, שיהיה לכלבים מה לאכול. לפי מזג האוויר זה יהיה במים.
פשוט, ואז שהחתולים הם עברו לפנטאוס בתוך קופסה, כמו שראינו, הם נהיו קצת בררנים. אוקיי, כאילו, אני מרגיש שצריך לעקוב ממש טוב אחרי כל מה שאני אומר היום. מי שפחות בקטע של חיות מחמד, אגב, מכדור הארץ, תראו, יש לכם למה לצפות. סוכניות המודיעין בארצות הברית, הן כבר טוענות שיש חצי שנה. הם מדברות על חייזרים, כמובן, כולם מכירים את העניינים, אבל יש חצי שנה לקונגרס לחשוף את המידע הזה שיש לו על אבאמים. הן ממש דורשות מהקונגרס לעשות את זה, אז כשיגיעו בשעה טובה החייזרים, אנחנו נוכל לאמץ כאלה. או שאולי הם בעצם ירצו לאמץ אותנו, נכון? כי אולי הם יותר מפותחים, כאילו. מה, אחלה חיה אנחנו, אדם מחמד, מרה, מתאים בול לדופלקס במאדים. בסך הכל אנחנו יצורים חברתיים, נכון? אוכלים, ישנים, רובצים על הספה, קצת נטפליקס, זהו. קצת עצבניים בזום. אוקיי, הרבה עצבניים בזום. אוקיי, ממש עצבניים בזום. וכל שבוע צריך לדחוף מטושים לאוזניים, ובדיקות, וחיסונים, ואנחנו מעבירים מחלות, אנחנו טיפתיים כאלה, ומוטציות, ובריטי, דרום אפריקאית, יפנית, עזבו, שחררו, אולי תראו איזה יצור טוב יותר שם, כן? משהו יותר סטרילי ועדין ביופיטר או בצדק. עדיף לכם, למה בני אדם? תשאירו אותנו פה! בואו נחזור לכאן עם גיבורי היום שלנו, שהם ללא ספק תלמידי בית הספר לטבע, סביבה וחברה, שלפני שנייה ראינו איך הם אוספים קרטונים, ובונים מהם בתים לחתולי הרחוב, עם המיזם המקסים הזה של הבתים הללו, מנהלת בית הספר, מאיה גבעון. שלום, לילה טוב מאוד, מאיה היקרה. לילה טוב, גיל, מה שלומך? השבח לאל, איך שומעים מיהו ברקע אצלכם עכשיו? מה קורה? לא, דווקא אחד הדברים שהילדים אצלנו מתנדבים, זה בצער בעלי חיים בכל שנה. ולקראת החורף, ראיתי שדיברת קצת על החורף, אז הילדים יצאו במיזם לבנות לחתולים בתים, לקרטונים. בטח, ראינו, ראינו את הבתים, זה פנטאוס, כל אחד בנה שם וילה רצינית. האמת שכן, מגיע להתפנק. ומה שיפה, אנחנו דואגים לחתולים, אבל מה שיפה זה שהילדים תורמים מהזמן שלהם דווקא בשנה המורכבת הזאת, הם ממשיכים להגיע ולתרום מהזמן שהם, ועכשיו עם האלף מטר, אז כל אחד שם באזור שלו באלף מטר את הבתים, ובכלל הם מתנדבים בהמון דברים בבית ספר לטבע, במעון לנשים מוכות, ומקלידים ספרים לעיוורים בזמנם החופשי, תפרו בובות, וחילקנו השנה בחנוכה בבתי חולים של ילדים באיכילוב ובשניידר. כלומר, אני חושבת שדווקא בשנה הזאת, התפקיד שלנו, צוותי החינוך, נכון. זה להמשיך את ההתנדבות שלהם, זה נותן המון מדהים. כוח לילדים, המון שמחה, אושר. חיוניות, גם פעילות, אי אפשר רק זום, אי אפשר רק כל הזמן בבית. אי אפשר רק זום, וכשאתה עושה טוב לאחר, אתה מתמלא. יש פה גם עניין פה. של ככה מחזור, אם תרצי, נכון? דאגה לסביבה, לוקחים את הקרטונים, לא זורקים אותם, עושים מהם בית. נכון, לא, הכל ממוחזר, הם לקחו אספו קרטונים, הם מוחזרים, הביאו, אספו שמיכות חמות ושמו בפנים, הכל ברוח של... מאחר ואתם בית ספר לטבע וסביבה, איך החתולים קיבלו את זה? אותך אפשר לשאול, מישהו אחר אולי פחות מבין בזה. אז אני חושבת באהבה. יש להם עכשיו בית חם, במקום לחפש איזה מחסה מתחת לאיזה אוטו על איזה, או איזה משהו חם על הדשבורד של האוטו, אז עכשיו יש להם, איך אמרת, נכון. פנטאוז. נכון, פעם היו הילדים, כלבים. וגם אנחנו בית ספר על אזורי, אז בעצם הילדים שמתנדבים, אם הם מהמון אזורים בעיר, וככה שהבתים שלנו, שדרגנו את כל אזורי המגורים לחתולים בכל רחבי העיר. יפה, אולי בגלל זה באמת רואים יותר כלבים על הדשבורד ופחות חתולים, כי יש להם עכשיו בית חם, זה obvious כמובן. היי, מה הפרויקט הבא שלכם ככה לפני שפרומו קטן? הדבר הבא, יש משהו בקנה? הפרויקט הבא, אנחנו כל הזמן עושים, כמו שאמרתי, אנחנו כן. כל הזמן... צער בעלי חיים, פרויקט של יוצרים שינוי, אנחנו ממשיכים לתפור בובות, גם מדברים ממוחזרים לסביבה, בדים שאנחנו מוצאים כפתורים, ונותנים אותם ילדים במחלקות בבתי חולים. בקצרה, איפה ההשפעה יותר, בבית ספר או בבית? תמיד יש על זה עניין, איך את מרגישה? אני חושבת שאין יותר, שזה כל העניין זה השיתוף פעולה. שיתוף פעולה, המשולש הזה, הורה, תלמיד, מורה, זה המשולש האידיאלי שצריך להיות בשביל חינוך. ענית, יפה, איזה כיף, איזה כיף. תודה רבה, איזה כיף, תודה שהיית איתנו. דרישת שלום שם לחתולים ובבית ספר הטבע. כבוד המנהלת, אני מקווה שלא צריכי לבקר יותר מדי בחדר המנהל. קשה עכשיו, בטח את מתגעגעת לשם עם הסגר. רק לדברים טובים.
תודה. אולי איזה חתול יבוא. בעזרת השם, תהיה שיהיה לכם רק טוב, תמשיכו לעשות מעשים טובים. תודה רבה, לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד, מיד איתנו. הרב, דוד סתיו, שיביא לנו את האביב, יושב ראש צוהר, ממקימי צוהר, מי שמאחד ומחבר, לכבוד הוא לנו שהוא כאן, מיד. הרב דוד סתיו, לכבוד הוא לי שאתה פה פוקד את אולפננו הצנוע. מה שלומך? ברוך השם, מצוין, ערב טוב לך, לצופים. לילה טוב מאוד אצלנו, אנחנו אומרים, ושאתה פה על אחת כמה וכמה. תשמע, אתה באמת רב שמכבד, מחבר ככה מגזרים רבים, מאחד, חוצה מפלגות, חוצה מגזרים. איך בתקופה הזאת של הרבה התפצלויות בתוכנו, שאתה יודע, סמוטריץ' נפרד מזה, ובנט מזה, והוא מזה, וכל מיני פרדות וככה חיתוכים, איך מאחים, איך מחברים באמת אותנו יחד? קודם כל, בראש ובראשונה, ראת איש את אחיו, אל תחשבו בלבבכם. כלומר, כל אדם צריך לדעת שיש הרבה דרכים למקום, ובכל אחד יש איזו נקודה מסוימת חיובית. וכל אחד צריך גם להאמין בראש ובראשונה שכוונת כולם לטובה. אלא שלא תמיד כולנו רואים את הטוב באותה צורה. אבל צד זה וצד זה, כל אחד יראה את הטוב שבאחר. וכמה שנלמד יותר זכות על האחר, כך ייטב לכולנו וכך גם נוכל להתחבר. אני מכיר גם במשפחה שלי, אבל לא רק במשפחה שלי, בשכונה שלי, בקהילה שלי. אנשים מדעות שונות ומגזרים שונים. אני מרגיש שבראש ובראשונה מה שחשוב לכולם זה לדעת שכל אחד רוצה את הטוב לכולם. יפה. זה באמת צריך לדעת, כי אנחנו רואים שבאמת כל אחד חושב שהוא זה שמביא את הטוב. יכול להיות שזה קשור דווקא לראש חודש שבט שממש נכנס אוטוטו? אפשר לקשר כל דבר לכל דבר, אבל אני אגיד לכם משהו על חודש שבט, וקודם כל זה ראש חודש בכלל מזמין אותנו להתחדשות. זה עניינו חודש, להתחדש, נכון. כמו הלבנה שמתחדשת. אבל ראש חודש שבט במיוחד, התורה מספרת לנו שזה החודש שבו משה רבנו חזר על התורה כולה, הועיל משה באר את התורה הזאת. בעצם היסוד של תורה שבעל פה, של התורה, נקרא לזה עם המבט היותר אנושי, היותר פנימי, מתחיל בראש חודש שבט. וזה קורה לנו לאיזשהו מבט יותר אנושי, לאיזשהו מבט יותר מעבר לכל אידיאולוגיות והצהרות הגדולות, לראות את הבן אדם שעומד מאחורי כל טקסט, ולראות את הדברים שיש בו, את הלב שיש לו, את המחשבות שיש לו, גם אם לא תמיד אנחנו מסכימים עם הדעה שיוצאת החוצה. משה, בדיוק השרף מתחיל לעלות בעצים, יש איזה אור, תחילת האור שבחושך. אז אולי באמת, דווקא עכשיו שאנחנו בסגר, ואנחנו ככה מכונסים בתוך עצמנו, ויש גם זוגות שלא עלינו מפרקים את החבילה בימים לחוצים כאלה, בתור אחד שכתב את אבו ביתך, שמדבר על איחוד וחיבור בין זוגות, איך השלום מתחיל בתוך הבית בימים שלא איחלנו להם, בוא נגיד. קודם כל אין ספק שתקופת הקורונה, מעבר לקשיים הכלכליים והבריאותיים לאלפי בני אדם ששילמו בחייהם, ולמאות אלפי בני אדם ששילמו בפרנסתם, היא ודאי מהווה אתגר מאוד משמעותי לזוגיות. יש בה פוטנציאל עצום, יש בה גם סכנות. אני חושב שבראש ובראשונה בני זוג צריכים לנצל את הזמן הזה ליותר זמן ביחד. ליותר זמן למעשים זוגיים. אבל כשאני אומר מעשים זוגיים זה לא לראות סדרות ביחד. לא רק זה, בעיקר לא זה. לא נטפליקס, לא זה הפתרון לזוגיות. לעשות דברים ביחד. זה יכול להיות לבשל ביחד, זה יכול להיות ללמוד תורה ביחד. הנה פרשת שבוע, אתגר שאני מזמין את כולם להיענות לו. אני זוכר שכשאני התארסתי עם רעייתי, היה לנו מנהג שהפגישות שלנו מתחילות בללמוד תנ"ך ביחד. עד היום הזה יש לנו את הערות בתנ"ך הזה, והילדים שלנו כשמסתכלים אומרים, איפה הערות האלה? ואשתי אומרת להם, כן, זה הערות מתקופת האירוסים. איזה יפי, הרבנית אביבה, שאומר שגם היא מאחדת ומחנכת קלות. כך התחלנו את הדרך. ואני חושב שלימוד משותף, אבל בעיקר ראיית הטוב האחד בשני. הרבה פעמים בני זוג נמצאים באיזשהו מבט שבו הם ביקורתיים, והייתי אומר להם, עצה טובה לכל אחד מאיתנו. לפני שאתה רוצה להגיד איזו מילת ביקורת, תאמר שבע מחמאות. אחרי שבע מחמאות,
אתה יכול להגיד איזה... שבע מחמאות. שבע מחמאות. זה מה שאנחנו דורשים מצפינו. שבע יפול צדיק. אני יכול למצוא, אפשר בוודאי הרבה יותר, אבל בקטעים... שבע יפול צדיק וכך. שלא ייפול. זה יפה, זה יפה, זה טיפ מעולה, חברים, כי עד שאתה מתחיל לחשוב על השבע, ואתה אומר איך אני אגיד את זה עכשיו, אז כאילו, ככה סתם יש לך 70, 70 פנים, אבל את השבע ברגע הזה אתה תתחיל, ואז אתה אומר, הכל יירגע, ונוכל לראות בעיני... האחד את הטוב של השני, ויש לנו כל כך הרבה טוב, האחד בשני, ורק צריכים להסתכל בעיניים ולראות את הטוב הזה. אז אם מסתכלים בעיניים, ואירה, פרשת השבוע, איך היא מתחברת לימינו אנו? וואו. קודם כל אני רוצה לדבר על רעיון אחד שאני מניח שרבים מאיתנו מכירים אותו, וזה הרעיון של הכרת הטוב. חכמינו אומרים שמשה רבנו לא רצה להכות את מכות דם, צפרדע וכינים. לא רצה להכות באדמה ולא רצה להכות ביאור. כי אמר לעצמו, היאור הוא זה שנתמנתי בתוכו במשך 3 חודשים. באפר שם הכבאתי את אותו מצרי שהיכה יהודי. האדמה הייתה עמדה לרשותי, הים, היאור עמד לרשותי. עכשיו, כל אחד מבין מה זאת אומרת, יש הכרת הטוב לאדמה, יש הכרת הטוב למים, הם בני אדם, הם מרגישים. לא הם מרגישים, אתה מרגיש. וכשאתה יודע, הכרת הטוב זה לא לעשות טובה לשני, להגידו כמה אני מפרגן לו, אלא הכרת הטוב זה קודם כל בשביל עצמי, שאני ידע כמה אני חייב תודה. היום של היהודי מתחיל במודה אני לפניך. המילה יהודי מתחילה מודיה. ב... הפעם מודה את השם, יהודה, אתה יודוך אחיך. להודות, להכיר טובה למישהו, אני אומר את זה כי הרבה פעמים יש לנו ביקורת, והביקורת הרבה פעמים היא לגיטימית. אנחנו שוכחים, לפני הביקורת, תגיד תודה. תודה על דברים טובים שפלוני עשה. אחר כך, בוא נעיר גם הערות. הערה כזו, הערה אחרת. משה רבנו מלמד אותנו, אתה הולך להוציא את ישראל ממצרים. רגע, רגע. אני, אהרון יעשה את זה, מישהו אחר יעשה את זה. אני לא יכול להקות את היאור, אני חייב לו טובה. אני אקלקל את מידותיי אם אני אקה אותו. מדהים. הכרת הטוב. זה שיעור ראשון של פרשת שבוע. זה, כן, זה עניין בפני עצמו. מה שבכלל חשבתי על זה, שמשה, שהיה כבד פה, לא דיבר, נכון? אנחנו, המשפט שדיברנו עליו קודם, מורשה זה מספר דברים, נכון? תורת ציווה לנו שם מורשה. תורת ציווה לנו, כן, שכל ילד יודע להגיד בעל פה, כמעט כל ילד. אז הוא נאמר בספר דברים, ששם בעצם משה פותח את פיו, אותו אחד שפחד לדבר, לא רצה, חשב שהוא לא שליח, היה כבד פה, ואני אומר, אולי כבד פה, כי הוא כיבד את הפה. אמר, לא צריך לדבר יותר מדי, אפשר להנהיג גם בלי יותר מדי מילים. אתה יודע, רבותינו הראשונים אומרים, למה משה היה כבד פה? הרי הקדוש ברוך הוא יכול היה לעשות נס קטן ולהפוך אותו למדבר שוטף. נכון. עובדה שספר דברים הוא נותן נאום 37 יום ברציפות מראש חודש שבט, חודש טוב לכולנו, מראש חודש שבט עד זין אדר עד היום שבו הוא נפטר. ספר דברים. האדם שאמר על עצמו לא איש דברים אנוכי, מסיים בספר דברים שלם. לנאום. אז אחד מרבותינו הראשונים אומר, רבנו ניסים אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שהנס יהיה על ידי מנהיג שלא ידע לדבר. לא ידע לדבר יפה. כדי שבני אדם לא יחשבו שמה ששכנע את פרעו להוציא את בני ישראל ממצרים, היה הרטוריקה, זה לא איזה נועם מזהיר, זה לא איזה מישהו שהעולם כולו בא לשמוע את ההרצאות שלו, לא, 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 זה אדם שאף אחד לא רוצה לשמוע אותו, קשה לשמוע אותו. אפילו בזום לא היו. כן, לא, לא, כבד פה וכבד לשון, כדי שכולנו נבין שהקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל ממצרים, לא בגלל הרטוריקה של משה. אבל ראיתי לפני כמה ימים איזה רעיון מקסים על הדבר הזה, משה יכול היה להתפלל שהוא יהיה... יפסיק להיות כבד פה. נכון. משה כל כך היה תרוד, כל כך היה תרוד בלהוציא את עם ישראל ממצרים, לא עניין אותו להתעסק עם הכבדות פה שלו, וממילא, מכיוון שהוא לא התפלל על זה, השם לא, השם לא טיפל בזה. אם היה מתפלל בזה, אם היה זוכה, היה זוכה, לא ביקש בזה. אבל הענב באדם, הענב באדם, הוא לא בא מבקש, הוא בקש תמיד על האחר. נכון. לא על עצמו. כל כך היה תרוד בלהוציא את בני ישראל ממצרים, עזוב, כבדות פה, גמרנו. אמרת לי, אלוקים, מי שם פה לאדם? מה זה חשוב? אז אני לא מבקש על זה, הוא יכל לבקש. זה מעלות. לא ביקש. לא סתם, זה מעלות כאלה.
רב דוד סתיו, תשמע, אני שמח להאריך פה עוד שעות, אבל אתה יודע, יש עוד עניינים, וראש חודש בעלינו, צריך להספיק לעשות הרבה דברים. אני מאחל לך באמת חודש טוב, שתמשיך לחבר ולאחד את ישראל בתור יושב ראש צוהר, בתור רב שבאמת עושה המון למען רב של שוהם, עושה המון למען הקהילה, וגם כל בני משפחתך רתומים לדבר. תמשיכו להעיר ו... לחבר, ושיהיה לכם באמת חודש טוב ומבורך. תודה שהיית איתנו. חודש טוב לעם ישראל כולו. אמן, אמן ואמן. מיד יהיה איתנו אסף פני אל, עם עוד קצת ציורים ופרויקט מרגש על פרשת השבוע. תהיו איתנו, לילה טוב מאוד, פרסומות וחוזרים. אסף פני אל, היוצר, המוכשר, הצייר, השחקן. מה עוד אפשר להגיד עליך? האיש הביא את המיזם פרשה בדקה. מה שלומך? בסדר גמור, אתה יודע, אבא, בעל גם. אפשר להגיד עוד המון דברים, אתה אומר. אשריך, Happy Jews, זה שם המיזם. איזה כיף, זה כיף שיש פה שמחה. אתה באת, הבאת איתך שמחה. גם הבנתי שאתה תלמיד של הרב סתיו, נכון? כן, הכל התחבר פה. ראיתי אותו ואמרתי, אה? למדתי לפני 20 שנה בישיבה אצלנו. האור נדבק לאנשים כמוכם, ככה זה. ספר לנו, אתה יודע מה? בוא נראה רגע שנבין במה מדובר. פרשה בדקה, הנה זה. בקולו של אברי גלעד. אחרי שנתיים של יוסף בכלא, פרעו חולם שני חלומות. חלום על 7 פרות רזות שעולות מן היאור ובולעות 7 פרות שמנות, וחלום על 7 שיבולים דקות שאוכלות 7 שיבולים בריאות. פרעו מעורער, מזמן את יועציו, אך לבסוף שר המשקים מספר לו על יוסף שפתר לו את החלום בכלא. מביאים את מכובדנו מגולח עם לבוש יפה, והוא שומע על החלום ופותר שיהיו 7 שנים של שפע במצרים, ולאחריהן 7 שנים של רעב. איזה כיף, אפשר לבהות בזה פשוט. ואתה מאייר למעשה את הפרשה, ככה אתה מתקצר אותה, כן, מאייר אותה. כל העבודה הזאת של ללמוד אותה, ואז לאייר שזה... 8.5 שעות בערך בלילה, וואו. עד הבוקר, כאילו. מדהים. כן. בעצם התחלת דרכך כשחקן. נכון, אבל בוא נגיד, כל תחומי האמנות מעניינים אותי, ודווקא לפני 20 שנה הייתי עושה קומיקסים ללמוד לגמרא, אז היו לומדים לבגרות עם הקומיקסים שלי, או את כל ספר ירמיהו עשיתי בציורים. זה אהבה מלפני 20 שנה, אבל... והנה היא חזרה עכשיו, כאילו, אז זו הקורונה, וזה שאי אפשר להופיע, אולי רק בזום, באמת הוציא אותך לחפש בבוידם את, כאילו את כישרון העבר שהמתין לך, שתאיר את פרשת השבוע איתו. כן, יש לי שותף אושרי מימון, שהוא כל הזמן אומר לי, תתחבר לעוד כישרונות שלך וכו'. הוא דחף אותי, אמר, צייר את זה. והאמת, זה התחיל מזה שאני מגיע לשולחן, אני רוצה לדבר על פרשת שבוע. אני שואל את הילדים מה הפרשה, הם אומרים לי מטות. אני כזה, מה קורה במטות? אני זכר. אין לי מזג, עד שמביאים את החומש וזה, הארוחה התפרקה. אז עכשיו, רציתי משהו שאני יכול תוך 2 דקות לדעת מה קורה בפרשה, ואז לעורר שיח, דיון, ויכוחים, אתה יודע, לדבר על הפרשה. מדהים, זה בא מצורך, אתה אומר. כן. באמת שהרבה פעמים אנשים אומרים, מה על הפרשה? אז אומרים, רגע, איפה העת שלי? בלעה אותה אדמה. אוקיי, בוא נדבר על קורח. כאילו, לוקחים את זה... כן, חוזרים לסיפור. מקום אחר, כן. לי יש טריק אחר. איפה העת חנן? איפה העת שלי? בוא נדבר על את חנן. אבל בעצם מה שיפה פה, זה שכל שבוע אתה מצליח להביא לפרויקט הזה קול של אומן אחר, שחקן אחר, יוצר אחר. קשה להשיג את האנשים האלה? דווקא, אולי בגלל הקורונה, אני לא יודע, אבל לא, הם בכלל, הם פותחים את הלב, הם מוכנים, כאילו כמעט לא נתקלתי במישהו שאמר, אולי לפעמים אין לי זמן. זה התחיל מהחזן ראשי הצבאי שי אברמסון שהתלהב, והוא אמר, אני רוצה לשתף פעולה. אמרתי, מה הוא יעשה? אז אמרתי, אולי תקריין? אז אמרתי, אולי כל שבוע נביא איזה דמות אחרת? וזה אף, כאילו... זה עבד, ויש לך, ואברי, ועודד מנשה, ויורם גאון, וג'קי לוי, גם, טוב, גם לי יצא, זיכית אותי, ברוך השם. כן. ובוא נראה את יורם גאון בקטנה ככה. יוסף בן 17, יעקב אוהב את יוסף ומכין לו כותונת פסים, מה שגורם לקנאה ושנאה. יוסף מספר שחלם שהוא ואחיו בשדה והאלומות של אחיו משתחוות לאלומתו. הוא גם חולם שהשמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לו. האחים כועסים ויעקב גוער בו, אך לוקח אותו ברצינות. האחים רואים את הצון בשכם ויעקב שולח את יוסף לבדוק מה שלומם. יוסף פוגש איזה קולות, יורם, אברי, ג'קי, אנשים באמת עודד.
יש מישהו שהיית רוצה ולא נעתר? יש עוד דברים. אני רוצה קולות מיוחדים וגם אנשים, אתה יודע, זה יובל המבולבל, זה מדהים לשמוע. יובל מסדך אותו בדקה, בוא נפנה אליו. יובל, אתה פה בפרשה, אין דבר כזה. הוא ישמח, אגב, הוא קרוב ואוהב. נכון. מישהו של... אביב גפן, למשל. אביב גפן, תשמע. זה יכול להיות מדהים. אביב היקר, תשמע, אביב הוא נשמה גבוהה מאוד. נכון. אביב גפן היקר. נמצא פה בחור מוכשר, אסף בני אל, שעושה בכל שבוע את פרשת השבוע, הוא מאייר אותה בכישרון רב, ובכל שבוע נרתם אומן אחר, יוצר אחר, ביניהם יורם גאון, ג'קי לוי, ואברי גלעד, ועודד מנשה, ועוד רבים וטובים. ואנחנו מבקשים ממך, תן את קולך המיוחד, הזך, לפרשה הזאת. הוא יעשה, יקבע איתך, אסף. בוא נעשה לשמוע אותך בפרשת השבוע, מאתגרים אותך בקטנה, אנחנו יודעים שאתה בתוך זה. יאללה, בוא, רוצים לשמוע אותך, מקריא את הפרשה בקצרה. ואפרופו קצרה, אני מקווה שזה יעזור, אני קטונתי, כן? אבל אפרופו קצרה, אנחנו חייבים לסיים. רק איפה אפשר לראות את הדברים האלה, מי שטרם? אז קודם כל ביוטיוב כותבים או אפי ג'וז או פרשה בדקה, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, קבוצות וואטסאפ, אתה יודע, כל דרך שאני רוצה... זה יגיע אליכם, זה יגיע אליכם, ועוד הרבה, גם יובל, ובעזרת השם אביב. יגיעו וישפיעו בזכותך, את הצינור גם ליצירה, גם לשפע וגם לפרשה. תיכנס לבתים, בעזרת השם. אמן, תודה אסף פנאל, שנזכה לראות לך גם על הבמות מחדש, תודה רבה שהיית איתנו. מיד אחרינו, עדן נראל המאירה, מארחת את דורון שפר, שפע אורי, יש שם אין ספק, ואני מודה לרב סתיו שהיה עמנו, ולאסף פני אל המוכשר, לצוות היקר, למטריה שהייתה איתי, לאושרת, לכולם, לשני שבלעדיכם, מי אני בכלל. אנחנו לא נהיה פה מחר, אבל בשבוע הבא יהיו כאן המון הפתעות. אין הצרוף, להקת שלווה, דורין אור עידן, עם א' בהתחלה ועין אחרי זה, ועוד הרבה הרבה דברים מעניינים. עד אז, תעשו טובה, תהיו טובים, אם אפשר אפילו טובים מאוד. לילה טוב מאוד, תודה שהייתם איתנו, שתהיה שבת שלום. כן, כאילו, תסגרי טיפה, ואז תפתחי אולי, לא?